אנחנו פה ברצועה עם הלוחמים הגיבורים שלנו. אנחנו עושים כל מאמץ להחזיר את חטופינו, ובסופו של דבר נחזיר את כולם. יש לנו שלושה יעדים במלחמה הזאת: לחסל את החמאס, להחזיר את כל חטופינו, ולהבטיח שעזה לא תחזור להיות קיום במדינת ישראל. ואני פה להגיד לחברים כאן, ללוחמים כאן, שאומרים לי את אותם הדברים, ואני חוזר ואומר את זה לכם, אזרחי ישראל. אנחנו ממשיכים עד הסוף, עד הניצחון. שום דבר לא יעצור אותנו. ואנחנו משוכנעים שיש לנו את הכוח, את העוצמה, את הרצון והנחישות להשיג את כל יעדי המלחמה. וכך נעשה. הייתי שם למעלה, על הקיר, ישבתי עם סגן הרמטכ"ל, עם המפקדים, ועל הקיר היה כתוב: עם ישראל חי. אז עם ישראל חי, ועם ישראל גם מנצח. בזכותכם, בזכותכם. תודה לכם. עוד מתמשם לארץ. תודה. יש רוח, יש עוצמה, יש נחישות, ויש תוצאות. גם את זה. אנחנו פה בשביל עם ישראל, נכון? אני אומר לך, כמו שאמרתי לביידן, אנחנו הולכים לעשות את זה, להשלים את זה, שלא יהיה לאף אחד ספק. לא מבחינת רק הכוונה, אלא גם היכולת. אני מאמין בכם. כן? תודה רבה. אנשים אזרחים התנדבו כולם ובאו יחד איתנו לעשות. תודה רבה. תודה רבה. אני לא יכול להופיע כל בית עד היום. איפה אתה? ירד, משפחת קרנאווי. משפחת קרנאווי? כן. אני מוניר רוזן. שלום. ידידי היקר. שמח לראות אותך. תודה.